טוב, ירדנו מהרכבת, אנחנו בבנימינה. אתם יודעים, המקום הזה בדרך לחיפה שהרכבת לפעמים עוצרת בו. יש כאן ביסטרו מקומי. בגיא בעסקי תקבלו מנה ראשונה בחינם. בעיקריות 59 שקלים, בשר בסקית, זה צוואר בשר, בפלפלים מושנים, בייקון. זה אוכלים בבנימינה? זה אוכלים בבנימינה. ב-59 שקלים? ב-59 שקלים. זה לא זול מדי, איזה בשר זה? צוואר. מאיפה הוא הגיע? מעזה? לא. אבל זה גם כדאי? כן, מאוד. אני לא אמות. הכל יהיה בסדר. אבל בגלל שזה כל כך זול, אז אני אקח את המנה הראשונה היקרה ב-24 שקלים, את הכיסוני סלק. מעולה, זו מנת הדגל של המסעדה. וואה, קלטתי בול. כיסוני סלק. וואה. שעדו קשה. פוטנציאל מעולה למנה הזאת, כמו שאת בעיה אחת, עודף מלח ברמות קשות, שזה כל כך מלוח, שקשה לי להעריך את הטעמים. פחות מלח, המנה הייתה הרבה יותר טעימה. קדירה. זה מוזר שהפירה מוגש בצד, כי קדירה עם רוטב, הייתי מצפה שיהיה לי פירה על הצלחת, ועל זה שישימו לי את הקדירה. אבל אולי פה בבנימינה יודעים דברים שאני לא יודע. אכן צוואר, בסרח, יש פה כמות נוזל שרק חסרה לי כף, ואז הייתי מרגיש שאני אוכל רק בשר, שיש גושים בפירה, זה אומר לי דבר מאוד פשוט. לא השקיעו בו, אבל הטעמים סבירים, ועם הפירה, אכיל. האחרונות. כן, בוודאי. יש לנו טריקולד, עוגת שוקולד עם קרם שוקולד עשיר, קרם קסיס וקרם קסיפלורה. זה מה שיש. העוגות הכי בנאליות בעולם, באמת, לא? לא פעם אחת אני אשמע את המילה טריקולד על עוגה. יש מסב שם פשוט להקיר. אוללה. יחסית לעוגת שלושה צבעים, טעים. קצת כפו באמצע, לפי דעתי. אם הייתי רוצה עוגת גלידה, הייתי מזמין עוגת גלידה. תודה רבה. תודה. ומישהו עשה בשיעור מלאכה. על המנה הראשונה החלטנו לשלם 24 שקלים. הקדירה הבסקית, 59 שקלים. הפירייה הגדול, 22, וכינוח עסקי 25 שקלים, 130 שקלים. לא הכל היה מושלם, הסלק קצת מלוח, העיקרית הזכירה מרק, ואפילו העוגה, נו טוב, הייתה קצת קרה במרכז. אבל הפרודוקטים היו טעימים, המנות טובות, ובכלל הרגישו שיש כאן חשיבה במטבח. שבע, במדד שלנו.